זה מין מיזם חדש שבו מסייעים לאדם בעודו בחיים, אולי הוא כבר שכיב מרע, להגיע אל מותו ולהחליט מה תהיה הלווייתו. ועל כך אנחנו מבקשים לשוחח עם יפעת בורקין מדרך אחרת. ערב טוב לך. ערב טוב. אז מהו המיזם הזה? החיים בנויים ממעגלים. מעגל הפטירה הוא אחד המעגלים שצריכים לעבור אותו, ולעבור אותו בצורה טובה, מכובדת ומכבדת. אדם שהוא נמצא בערוב ימיו, מגיע לו לעשות טקס פרידה, מעמד פרידה, להיפרד מהחברים, מהמשפחה. מחקרים רבים מראים שקיים ריחוק, מעין לא להידבק, ולכן ערב לכבודו של האדם, לכבודו ולספר את כל היכולות, לאן שהוא הגיע במהלך חייו, הוא דבר מאוד חיובי גם לבן אדם שבערוב ימיו וגם למשפחה. דן בן אמוץ עשה את זה לפני הרבה שנים, אני הייתי שם בחמם, ואני זוכר שיצאנו יוסף תומי לפיד המנוח, אמר לי, דני, לעולם לא נהיה בערב כזה עוד פעם. זה באמת היה אחד החלוצים. מאז הוא היה יותר מ-20 שנה. לקח זמן עד שבאמת התחיל כל הנוהג הזה להיכנס בחזרה, אבל לאט אנחנו חווים עוד ועוד אנשים שמבקשים להיפרד בצורה נאותה מהחברים, מהמשפחה, בצורה מכובדת. עושים ערב פרידה כזה, מדברים, מעלים זיכרונות בפני האדם על האדם, כמו יעקב שאסף את כל צאצאיו בטרם נאסף אל אבותיו. מספרים לאן שהוא הגיע, את כל התוצאות היפות. זה גם סגירת מעגל עם אנשים והמשפחה שקצת היה ריחוק וכעס מסוים. זה סוגר מעגל ומסיים. נקרולוג בעודו בחיים. בעודו בחיים. למה לעשות את זה? לחכות כשהוא כבר לא איתנו בחיים ואז לעשות ערב הנצחה? עושים את זה כשהוא בחיים ומספרים אודותיו כשהוא נמצא איתנו. זה בטח נורא מרגש, אבל גם קשה. אנשים בוחרים, אני זוכר את הלילה הוא אצל דן בן אמוץ. הוא הזיע נורא ואנשים היו מאוד נבוכים עמוס קנן שר דווקא את שירי לחי. זה לא פשוט, זה ערב מורכב, אבל התוצאה שלו חיובית גם לאדם, גם דן בן אמוץ אמר שהוא ממש שמח על כך שהוא החליט לעשות את זה. דן היה אמיץ והוא עשה את זה בעצמו, אבל היום ישנם אנשים שהם קצת פחות אמיצים או פחות עם יכולת לארגן טקס כזה בשלב כזה של החיים, ולכן אני באה ועוזרת. יש לך למשל מקרה, אני זוכר, אני חוזר ללילה הוא, כי זה האירוע היחידי שהייתי, דן בן אמוץ הכריח את הרופא שלו להראות על צילום רנטגן, איפה יש לו גידולים בגוף. זה מאוד אישי. כל בן אדם בוחר מה יהיה בערב הזה. והמטרה שלי לכבד כל בן אדם באשר רצונותיו. כן, והאדם הזה גם קובע מה יהיו סדרי הלוויה שלו? יש הרבה אנשים שקובעים מה סדר, הם רוצים לדעת ולהעביר את המורשת כפי שהם רואים אותה לנכון, להעביר אותה לדורות הבאים, והם קובעים מה סדר הדברים שיאמר, מה יתנגן, איך יקבלו את הקהל, כיסאות, מים, פרחים, טקס מאוד מכבד, מכובד ואישי לכל אחד. יש אנשים שרוצים טקס דתי, טקס רפורמי, אזרחי. המטרה שלי באמת שכל אדם יקבל את מבוקשו ברגע האחרון של הפרידה, במעגל החיים הזה שהוא נאלץ לסיימו. ואיך את הגעת לזה? אישי היקר כבר 30 שנה, בעצם הוא דור שלישי של קבלני מצבות, וכל השנים אני הייתי עדה לשיחות טלפון שמתקשרים ושואלים מה עושים, מה הסדר בעת הפטירה, למי פונים, ובעצם לא הבנתי איך פונים לקבלן מצבות עם שאלות כאלה. אז חקרתי את הנושא וראיתי שאין גוף שמאחד את כל השאלות משלב באמת לפני הפטירה ועד ההנצחה, כולל טקסי הלוויה, כולל טקסי הזכרה, הנצחה, גם הסידורים לפני ההלוויה, סידורי הקבורה. ראיתי שאין גוף כזה, ולכן החלטתי למסד בתחום המשפחתי שלנו את הנושא הזה. טוב, אז שנגיע לזה, אבל בעוד הרבה זמן. הרבה זמן, אריכות ימים. תודה רבה לך, יפעת בורקין. תודה.